הערב. לה פמיליה, תיעוד מיוחד, כתבנו עם האוהדים הקיצוניים של ביתר במשחק המתוח מול סכנין. מאה אוהדים מורחקים, 700 שוטרים וסדרנים וארבעה גולים. אלה התוצאות של המפגש הטעון בין ביתר ירושלים לבני סכנין נמש. אבל איך נראה המשחק הזה מתוך היציע של האוהדים הקיצוניים של ביתר? ניקול יוחין ואסף אוזן מביאים את התיעוד המיוחד. המשחק בין ביתר ירושלים לבני סכנין נמש אולי נראה יותר כמו מבצע משטרתי, אבל אוהדי ביתר התקשו להסתיר את הגזענות שעמדה באוויר. ברגע שיהיה להם כוח, הם ימחקו אותנו. וכך זה כבר נראה מתוך הקהל. תחקירן חדשות 10 הסתנן לשורות לפמיליה ותיעד את האווירה ביציאה. גם את התחושות הקשות נגד הנהלת הקבוצה. של ההחלטה להביא שני שחקני רכש מוסלמים מצ'צ'ניה. החלטה ששיא המחאה נגדה התבטא בשריפת משרדי המועדון בשבוע שעבר. השוטרים הצליחו להרתיע את האוהדים ביציאה. אולי זו ההזדמנות של סכנין, אבל הכדור הזה כן! קליפות! איזה מבצע נהדר! 1-0 לסכנין! כך הגיבו שם כשבני סכנין חגגו את הגול הראשון. ולך בטדי! בטדי הוא מתפלל! בטדי הבן זונה! אשר קדייב רושם עכשיו דקות ראשונות בנבי ביתר ירושלים. כשג'יבריל קדייב עלה לשחק בדקה ה-80. אוהדי ביתר פשוט התקשו להסתיר את מחאתם. המשטרה נקטה ביד קשה והרחיקה כ-100 אוהדים משתי הקבוצות. היום גם הוגשו כתבי אישום נגד שני אוהדי ביתר שהשמיעו קריאות גזעניות מחוץ לאצטדיון. וגם בהרחקות כמו במשחק, שוויון, 50 מורחקים לביתר, 50 לבני סכנין. זה יכול להיות השני של סכנין, ארוש עוצר, ועכשיו זה מפתיע! והיה גם כדורגל שנגמר בתיקו 2. עזריאל שם רוצה את הכדור, ולוי מבקיע! אולי זו ההזדמנות? כן! We saw the support of entire country for Bitar decision to invite two Muslim players from Russia. Did you afraid for how the fans will react? No, it's a football. המאמן אלי כהן כתב דף בתולדות הכדורגל הישראלי, גם איציק קורנפיין. באותה דקה, דקה 80, כאשר ג'יבריל קדייב נכנס אל שדה המשחק, כל המשחק התגמד, זה היה רגע של התעלות, זה היה רגע ששינה את פני ההיסטוריה של הכדורגל בישראל. אז היסטוריה אולי נרשמה אמש בטדי, אבל ממש לא בטוח שאוהדי ביתר מוכנים לקבל אותה. כל ערבי שידרוך פה, אנחנו נעשה לו פה גיהנום. כל ערבי שידרוך פה, יהיה לו פה את המוות, אנחנו נעשה לו גיהנום.